מרתף, כמה עשרות אנשים התכנסו כדי להעניק פרס כספי לתנועת הערכים, השוויון, האהבה, האחווה, האתיקה, המוסר, תנועת שוברים שתיקה. אבל היו שם גם מפגינים מתנועת אם תרצו. אחת מהן המפגינים היא הגברת בר שלב, שנמצאת איתנו על קו הטלפון. בוקר טוב לך, בר. בוקר טוב, אבי. על מה להפגין? על מה להפגין? אתמול מה שהתארגנה זה קבוצה של כל התאים הציונים באוניברסיטת בן גוריון, אגב, לא רק אם תרצו. למה להפגין? כי שתיקה היא כהסכמה. מרצים שלנו בחרו להעניק פרס לארגון בזוי כל כך כמו שוברים שתיקה, ואנחנו פשוט לא נסכים להדיר ולתת גיבוי אקדמי לארגון שמכפיש את ישראל. אבל הגברת, הפרופסור קרמי, לא נתנה יד לדבר הזה, ועובדה שהם נשלחו לאיזשהו מרתף, נכון? איזשהו מחסן. לא, כן, לא מדויק, נכון. פרופסור קרמי בהחלט עשתה מעשה ראוי, מעשה חשוב, מעשה נורמלי, ובחרה לדחות את ההחלטה של המרצים במחלקה הזאת, במחלקה המזרח תיכון, להעניק פרס לארגון שוברים שתיקה. בעצם צודקת שזה ארגון שוליים קיצוני שלא ראוי לתת לו פרס. המרצים האלה פשוט התעסקו. אבל את יודעת שהאקדמיה, ככה לפחות טוענים, חיה מאותם קבוצות שוליים, לא? כאילו חופש ביטוי עד הסוף, חופש, היו כאלה, קראו לזה חופש ביטוי, אחד יקרא לזה חופש על שנה, את יודעת. תראה, אבי, אין ספק שאתה צודק, אבל מצד שני, אנחנו רואים שהאקדמיה מאדירה שוליים מצד אחד, לא נראה לי שהיו מאדירים שוליים, אתה יודע, מהצד השני. כן. אין סיכוי שהם נותנים פרס לארגון שוליים ימני מן הסתם. גם צריך לשים לב שדבר הזה, כל הסאגה הזאת, כל האירוע הזה שהיה אתמול, הוא מעיד על פוליטיזציה עמוקה שבה עשויה האקדמיה הישראלית. כל מרצי המחלקה, ללא יוצא מן הכלל, פה אחד, הסכימו לתת פרס לארגון. איזה, המחלקה להיסטוריה? לא, המחלקה למזרח תיכון. סליחה, המחלקה למזרח תיכון. ממש ללא יוצא מן הכלל? ללא יוצא מן הכלל. ארגון שבחברה הישראלית הוקה כבר... יש שם במחלקה הזו גם אנשים מרצים, דוקטורים, פרופסורים, שחושבים אחרת? למיטב ידיעתי לא. זאת הייתה ועדה של כל המרצים... מה את אומרת? מחליטים, כן, למיטב... מה זה? פשיזם בהתגלמותו? זה קצת. זה אירוע שמדהים לך את מה שאנחנו כסטודנטים מקבלים אחר כך. מה? דוקטרינציה שזה מבחינת אמת מוחלטת. כן, אז לא להירשם. אני אגיד לך את האמת, בר, אני אגיד לך את האמת, אני מתכסה זה הכרה כשאני שומע מה שאת אומרת. הדברים שאת אומרת מבוססים, כולם תמכו ב... חד משמעית, כן. אני אגיד לך את האמת, אני... לא, אני אגיד לך את האמת, זה ממש מפחיד. נכון. אין שום ספק. אין אפשרות לבקש מהעולם האקדמי, אני לא יודע ממי, לבדוק מה קורה? מה זה? אני חושב שאפילו בתקופת... זה בדיוק כמו ש... סליחה שאני קודם אותך, אבל זה בדיוק כמו שאנחנו באים לספוסק. זה מה שאנחנו עושים יום שהוא כזה. מנסים לדרוש ממשרד החינוך, מהמל"ג, מהגורמים הרלוונטיים, לבחון את הדברים. לא הגיוני שהאקדמיה הישראלית היא כל כך מוטה לשמאל קיצון, כן. שאחר כך גם דוחף את התכנים האלה. ועמוס עוז, הסופר, היה שם. נכון, אמת. וגם נסע דברים. נסע דברים, כן, על בגידה ואיך הם קראו לזה. כן, והוא אמר שהם מזכירים לו את נתן החכם, ירמיהו, עמוס, אלתרמן, ביאליק. בוודאי שמזכירים, לי הם מזכירים תקופות הרבה יותר חשוכות, אבל בסדר, כל אחד מהאסוציאציות שלו. איך האווירה בכלל באוניברסיטה כלפי המחלקה הזו וכלפי האירוע עצמו? האווירה באוניברסיטה אתמול במיוחד הייתה קצת, טוב, מן הסתם מאוד מתוחה. סטודנטים, רוב מוחלט של הסטודנטים, אין מה, כלומר, זה ברור, סטודנטים בסופו של דבר הם העם, הם חלק מהעם. ורוב מוחלט של הסטודנטים היו נגד הדבר הזה, באו, הביאו המון תמיכה גם בהפגנה שהייתה שם וגם מעבר. היה כמובן מיעוט שאתה יודע, שדווקא שמח והדיר את העניין הזה. כן. אבל כן, ברור שהאווירה היא מתוחה. הסטודנטים לא אוהבים להרגיש שעל גבם מאדירים ארגון שאחר כך הולך ומשקר בעולם נגד ישראל.
ומסכן את חיילי צה"ל. לא, ומעבר לזה, גם מה שאת אומרת, שכל המרצים וכל הדוקטורים והפרופסורים במחלקה הזו תומכים בשוברים שתיקה, נשבע לך, לא יודע לאן לברוח. זה נותן לך תמונת מראה. לא, אני אומר, אני אגיד לך את האמת, מפחיד, מפחיד, אין לאן לברוח. זה פשוט... אני רק רוצה להזכיר את הדוח שהוצאנו לפני כמה שנים, דווקא על המחלקה לפוליטיקה בממשל באוניברסיטת בן גוריון. דוח אחר כך הומס גם על ידי המל"ג וגם על ידי מועצה ועדה בינלאומית שהמל"ג קבע, וכולם בעצם קבעו שהדוח שלנו מוצדק, שהמחלקה לפוליטיקה בממשל חייבת... גם המחלקה לפוליטיקה בממשל וגם המחלקה למזרח תיכון ובית המחלקה לפוליטיקה... כן, חופש, חופש הביטוי. איזון. כן. אני מאוד מודה לך, בר שלב, מתנועת אם תרצי. ביי ביי. להתראות.